אז מה הן שלוש תכונות של אישה שגברים רוטפים אחריה? אני רוצה להסביר את זה בצורה מאוד פשוטה. התכונה הראשונה צריכה להיות מסתורין שהוא צריך לפתור אותו. עכשיו, מה זה מסתורין שהוא צריך לפתור אותו? מסתורין שהוא צריך לפתור אותו, אתה אומרת, מה זה המשחקים האלה, מסתורין שמסתורין? מסתורין זה אומר, אני, כמו שאני מתנהגת לגברים שאני לא רוצה, גברים שלא רוצה, הם אומרים לך, איפה את? לא, אני עושה דברים, יש לי עניינים, יש לי סידורים, יש לי כל מיני עניינים. את מסתורין בשבילהם, לפעמים את רוצה, לפעמים את לא יודעת, לפעמים יש לך עניינים, כי את באמת לא יודעת אם את רוצה. את מסתורין והם מנסים לפתור מי? בוא נה, יש פה בחורה מוזרה, מדליקה, אני לא כך יודע מה היא. את צריכה להיות מולו, מסתורין שהוא צריך לפתור, זה מה שגברים אוהבים. דבר שני, את צריכה להיות אתגר שהוא צריך לעמוד בו. מה זה אתגר? אתגר זה סטנדרטי. אם הוא לא עומד בסטנדרט, אם הוא לא נפגש איתך. אבל אני יכול רק ספונטני, לא, אני לא יכולה. זה אתגר בשבילו לקבוע איתך, להשיג איתך, לדבר איתך. זה אתגר. ואז הוא אומר, בואי, השגתי אותה, איך השגתי אותה, יאללה, איך השגתי את הבחורה המאממת הזאת. הוא עומד באתגר. ושלוש, את צריכה להיות מועדון שקשה לו להתקבל אליו. הרי אנשים תמיד רוצים להתקבל למועדון שלא מקבלים אנשים כמוהם. הוא צריך להגיד שזה מועדון מיוחד. איך אמר לי פעם מישהי? אתה מועמד, אתה לא אצלי. אני כיף לי לצאת איתך, אתה לא מועמד לכלום. אתה פלרטטן, אתה פלייר, אתה לא מועמד לכלום. אז זה עצבן אותי, רציתי להיות מועמד. אנחנו הגברים רוצים להתקבל למועדון הזה שלא מקבלים אותנו. זה צריך להיות מועדון שקשה להתקבל אליו, והוא צריך להתאמץ בשביל להתקבל. אני מתחננת שיכיר אותי להורים. הוא צריך להתאמץ להתקבל. אז שלושה דברים, כמו שאמרנו, מסתורין שהוא צריך לפתור, אתגר שהוא צריך לעמוד, ומועדון שהוא צריך להתאמץ להתקבל אליו. תאמיני לי, הם ירדפו אחריי.